פרס ישראל בתחום טכנולוגיה וחדשנות יישומית מוענק למר גיל שווד. מר גיל שווד, המייסד והמנכ״ל של צ'ק פוינט, הוא אדם חדשן, מקורי ופורץ דרך. הסיפור של צ'ק פוינט, של שלושה צעירים שמתחילים בחדר בלי כלום והופכים להיות בעצם חברה שמובילה תחום בעולם, שמעסיקה אלפי עובדים ובעצם מהווה דוגמה להרבה סטארט-אפים שאתה יכול להצליח ואפילו בעצם השמיים עם הגבול, זה אני חושב סיפור שנשמע כמעט הוא בא מהאגדות. שווד קבע את מקומה של ישראל כמובילה עולמית בתחום אבטחת המידע והסייבר. יצר אלפי מקומות עבודה ומייצג נאמנה את המצוינות ואת ההון האנושי של ישראל בעולם. לי תמיד היה חשוב לשמור על צ'ק פוינט כאן בישראל. זה גם מאופן אישי, אני רוצה לחיות כאן, זה הבית שלי, זה המדינה שלי, ויש פה אנשים יוצא דופן. זה שילוב גם של חוכמה והשכלה, אבל בעיקר של יזמות, בעיקר של לא להיכנע לשום מכשול, לחשוב מחוץ לקופסה, והרוח היזמית הזאת שמלווה אותנו בעצם מאז ראשית הציונות, בשילוב עם טכנולוגיה, יוצר דבר נהדר. גיל שווד מסייע בקידום מנהיגות בקרב בני נוער, בדגש על הפריפריה החברתית. לזכות בפרס ישראל בשנה ה-70 של מדינת ישראל, בשנה ה-25 של צ'ק פוינט, בשנה ה-50 שלי, זה באמת שלושה דברים שקרו בבת אחת, והם באמת מאורעות שאותי מאוד, מאוד משמעותיים לי ומאוד מרגשים אותי. ועל כן, מוענק לו פרס ישראל לשנת תשע"ח בתחום הטכנולוגיה והחדשנות היישומית. מר גיל שווד, בבקשה. גיל שווד, בן 50, נולד בירושלים וגדל במושבה הגרמנית. בכיתה ה' נרשם לחוג מחשבים, שם בלט בכישרונו. לא היה לנו מחשב בבית, הוא אומר, אז נסעתי באוטובוס לחוג מחשבים ברוממה. בגיל 12, כתלמיד בית הספר של יד האוניברסיטה, הצטרף לחוגי נוער שוחר מדע והחל לעבוד כמתכנת. בכיתה י' החל ללמוד מחשבים באוניברסיטה, אחר כך התגייס לחיל המודיעין, ופרויקט שהוטל עליו בתחום אבטחת מידע ביחידת 8200, הביא אותו בסופו של דבר להקים את חברת צ'ק פוינט. בשנת 1993 החלה מהפכת האינטרנט, וביחד עם חבריו הקים את חברת צ'ק פוינט שפעלה בהתחלה מדירה קטנה ברמת גן. כן, מאז צמחה החברה לאחת המובילות בעולם, ולה 4,500 עובדים. מוענק לגברת.